שלום וברכה, השיעור להצלחת יצחק בן גלה שהצליח בכל עסקיו. פרשת בעלותך. בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. יש כאן את ששת קני המנורה שפונים לנר האמצעי אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. מסביר מור אבי עליו השלום, האדם בנוי בחלק העליון שלו, יש לו 7 חושים: האוזניים, העיניים, האף והפה. אומר שלמה המלך, כל עמל אדם לפיהו. אם נשים לב ונתבונן שהחושים, העיניים כפול, האוזניים כפולות, הנחיריים כפול, אמנם הפה הוא אחד. זאת אומרת שיש לנו 3 כפולות, אבל אחד הוא באמצע. וזה גם מה שאנחנו מניחים תפילין, בתפילין של הראש, אם נשים לב, יש שין מצד ימין ויש שין מצד שמאל, אבל יש שוני ביניהם. האחת היא שין בנויה מ4 ווים, והשין מצד ימין בנויה מ3 ווים. זה נקרא שין בת 4 ושין בת 3. גם פה זה 3 כנגד 3, והאחת יוצאת שאין בה בת זוג. כל עמל האדם לפיהו. הפה הוא כנגד, הוא המנורה, הוא הקנה האמצעי, שככל שהאדם מתעלה, מלשון בהעלותך את הנרות, משתמש בכלים האלה להעלות את הרוח בעיניים, הוא משתמש בהם לראות את הדברים הטובים ולא לקלקל את עיניו במראות אסורות. האוזניים הוא משתמש בהם לשמוע תורה ולא לקלקל אותם בשמיעה אסורה חלילה. גם ברוח. ועם כל החושים האלה הם נתקנו, הם נעשו עליונים. איפה יוצא הסיכום של העבודה על החושים האלה, לטהר אותם ולזכך אותם? אל מול פני המנורה, שזה הפה. זה אומר שלמה המלך, כל עמל אדם לפיהו. עם הסיכום של הדברים, אם הגעת לתקן את החושים האלה ולהגיע לעלייה רוחנית כזאת, אז אם כן הפה מלכות פה. זה מה שנאמר על משה רבנו, שהוא כנגד הנר המערבי של המנורה, ויהי בישורון מלך, מלכות פה, תורה שבעל פה. על כן ניתנה התורה על פי משה רבנו, והוא הנר המערבי שכל הנרות פונים אליו
ומקבלים ממנו. אז זה כל עמל אדם לפיהו, שהפה הוא המסכם את כל העמל של האדם ברוחניות שלו. והעלותך את הנרות, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים בפרשת נשוא, שכל נשיא ונשיא הקריב קורבנו כולם בשווה. ראה אהרון הכהן שכל נשיא ונשיא הקריב לשבט שלו חנוכת המזבח, חלשה דעתו שהרי הוא לא היה בהקרבת הנשיאים וגם שבטו לא היה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך תאמר אל אהרון שלך גדולה משלהם, שאתה מטיב את הנרות בוקר וערב. שואל הרמב"ן עליו השלום, מה נחמה היא זו? דווקא במנורה? הרי למה לא נחמו בקטורת? שעל זה משבח הפסוק, ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך, ברך השם חילו. גם הקטורת בוקר וערב, ועוד יש מנחת חביתין המיוחדת הכהן הגדול שמקריב אותה חציה בבוקר חציה בערב. ועוד יותר, הרי יש לו את העניין הזה של יום הכיפורים, שרק לאהרון הכהן יכול להיכנס לפני ולפנים בקדושה. אז למה דווקא הקדוש ברוך הוא נחמו במנורה? ואם תאמר שהנשיאים זה היה בנדבה, ורצה אהרון הכהן לעשות משהו בנדבה, הרי גם אצל אהרון הכהן הוא הקריב 7 ימי המילואים, גם הוא הקריב קורבנות. אמנם גם שם זה חובה, אבל אם זה מצד החובה, אז מה נחמו במנורה? הרי גם במנורה זה חובה. על זה אומר הרמב"ם עליו השלום, שיש פה רמז לחנוכה, לחג החנוכה. כי המנורה זה לא נחמה, זה חובה. ואם נחמו במנורה, היה יכול לנחמו בדברים אחרים. אלא רמז לו הקדוש ברוך הוא שנס חנוכה יעשה על ידי בניך, על ידי חשמונאי ובניו, שבזכותם יהיה את הנס, ואז ידליקו את המנורה. וזה המנורה, וזה אמר הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, וזה מה שכתוב במדרש, שהמנורה הזאת לא רק בזמן שבית המקדש קיים, אלא גם בזמן שאין בית המקדש קיים, אתה תמשיך להטיב את הנרות. איזה נרות אלו? נרות החנוכה. וגם את ברכת כהנים, כמו שראינו בפרשה האחרונה, גם ברכת כהנים היא ממשיכה גם בזמן שאין בית המקדש קיים. אז זה הנחמה, שמה שהנשיאים זה דווקא הם הקריבו בזמן בית המקדש, אבל אתה שלך גדולה משלהם, שאתה מטיב את הנרות. אולי זה גם מה שאמרנו בעניין הזה של העלאת החושים, וזה מה שהכהנים יצאו
כנגד היוונים שהם רצו להחשיך את עם ישראל בדעות הכוזבות שלהם, אבל הכהנים הם העירו את החשיכה שרצו היוונים לגרום לעם ישראל. אז זה בעצם הדלקת המנורה, בהעלותך את הנרות, להאיר את האור של התורה, את האור של המעלות, וזה בעצם בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה. בפרשה יש עוד עניין שהקדוש ברוך הוא מצווה למשה רבנו, עשה לך 2 חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדה ולמסע המחנות. ושם ובהקיל את הקהל תתקעו ולא תריעו. ושם הפסוקים, לכאורה אדם קורא את הפרשה, צריך לדייק, יש פה דיוקים של מתי תוקעים ומתי מרעים. אבל לפני שניכנס לפסוקים, ניתן הקדמה. יש העניין של תקיעה ויש העניין של תרועה. תקיעה היא פשוטה, זה דבר אחיד. אבל התרועה היא נשברת, טו. זה מחולק, זה שבור. אז אם כן, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לעשות את החצוצרות כסף, רק כשהם תוקעים בשתי חצוצרות הם מקהילים את העדה. כשהם תוקעים בחצוצרה אחת באים הנשיאים בעדה. למה? זה העניין של התקיעה. התקיעה היא אחת, היא פשוטה, אין בה שינויים. בשביל לאסוף את העם, לאחד את העם, אנחנו תוקעים, אבל לא מרעים. ובהקיל את הקהל, תתקעו ולא תרעו. כיוון שהקהילה צריך לאחד את העם, לאחד את כל החלקים שבעם, אנחנו תוקעים תקיעה אחת פשוטה שהיא מאוחדת. אבל בהמשך כתוב ותקעתם תרועה ונסעו המחנות. בזמן שעם ישראל יוצא למסע ומתחילים להתפזר, לצאת למסע, פה מתחילים בתרועה. כיוון שאנחנו בנסיעה, אנחנו הולכים ומתפזרים, אז זה העניין של תרועה. אבל עוד יותר מזה, כתוב בהמשך שאם הצר הצורר אתכם יבוא למלחמה, כתוב שם והרעותם בחצוצרות. תרועה. פה דווקא תרועה שתצאו למלחמה נגד העמים שיבואו להילחם נגדכם. פה אתם תתקעו, אבל איזה תקיעה? תרועה. למה? כי מצד האויבים, מה אנחנו רוצים? הרי הם באים ומנסים לבוא בכוח על עם ישראל. עד שאנחנו מרעים, מה אנחנו עושים? אנחנו שוברים את הכוחות שלהם, את האחדות שלהם, אנחנו מרעים, לשבור ולחלק אותם, לפזר את הכוח שלהם, שהכוח שלהם לא יהיה אחד. אז לכן כשהם באים אליך למלחמה, אתה צריך תרועה. אתה צריך לפזר ולשבור את הכוח המאוחד שלהם, ולגרום להם שיתפזרו,
ולכן ורדפו מכם 500 שהכוחות שלהם התפזרו. אבל ביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם ותקעתם תקיעה. פה אתם צריכים לתקוע, כי כבר פה נמצאים בשמחה, באחדות. אז צריך לשים לב לכל הפרשה. במקום שיש אחדות של עם ישראל, במקום שיש שמחה, אנחנו תוקעים ולא מרעים. אבל במקום שאנחנו מחפשים לפזר את האויבים, אז שמה זה תרועה. אז זה אומר דוד המלך עליו השלום, עלה אלוקים בתרועה, השם בקול שופר. עלה אלוקים, אלוקים זה מידת הדין. אנחנו רוצים, וזה אנחנו אומרים את המזמור הזה בראש השנה, מידת הדין חלילה רוצה לקטרג. מה אנחנו אומרים? עלה אלוקים, שהדינים לא ירדו חלילה, לא יקטרגו על עם ישראל. אנחנו מפזרים, אנחנו עושים עלה אלוקים בתרועה. אנחנו משברים את הדינים, שלא יקטרגו על עם ישראל, משברים את הכוח של הדינים. אז זה עלה אלוקים, מידת הדין בתרועה. אבל השם, י' כו' שמידת חסדיו בקול שופר. פה לא כתוב בתרועה, אלא בקול, בתקיעה, שזה אחדות ופשטות אחת, כולה באחדות אחת. אז זה בחסדיו. אז כשעם ישראל אנחנו מאוחדים, אז השם בקול שופר. אז זה השם י' כו' באחדות, בפשטות. זה כשעם ישראל מאוחד. ולכן אולי גם זה מובן שהנשיאים בפרשת נשוא, כל אחד הביא את אותו קורבן שחברו הביא. והתורה מונה את כולם. למה התורה לא אמרה אחד, ואחר כך כולם הביאו כמוהו? למה התורה צריכה למנות אחד אחד? אלא להגיד לך שכל אחד הביא בדיוק לפי חברו, והוא לא ניסה להתעלות על חברו, להתרברב עליו. זה מראה על הענווה של כולם, על האחדות של כולם, על האחדות של כלל עם ישראל, שנזכה בעזרת השם לאחדות בכלל עם ישראל, ואז יהיה השם בקול שופר. האחדות יביא עלינו את חסדיו ורחמיו על עם ישראל, אמן כן יהי רצון.